אוקיי, יפה מאוד. אז עכשיו אנחנו נתחיל. שוב, בשביל מי שהצטרף הרגע, קוראים לי אלה, אני המנהלת והמייסדת של עולם האסטרונומיה, ואנחנו כאן בשביל השמיים והכוכבים של חודש מרץ. אני שוב אגיד שהשידור הזה משודר גם בפייסבוק, אז מי מכם שלא רוצה שיראו את הפרצוף שלו בפייסבוק בלייב, תחבו את המצלמה. ילדים, שוב תגידו את זה להורים שלכם, אם הם לא איתכם עכשיו כרגע. אז יפה, מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נתחיל לזכור את השמיים באמצעות תוכנה שנקראת סטלריום. זוהי תוכנה שלא עולה כסף, אז אתם יכולים למעשה להוריד את התוכנה הזאת למחשבים שלכם, לשחק איתה, לעשות פחות או יותר את מה שאני עושה עכשיו, ולעשות גם הרבה מעבר לזה. אז בואו נתחיל, אני אשתף אתכם את המסך של תוכנת סטלריום, ואני מקווה שכולכם תראו את זה, כן? אני רואה שעוד הרבה אנשים מצטרפים, וואו, יפה, יפה מאוד. אז תעשו לי ככה שאתם באמת רואים את המסך של סטלריום, כן? מי שעם המצלמה, יופי, מצוין, מצוין, כל הכבוד. אז אנחנו כרגע רואים את השמיים כפי שהם עכשיו, כן? אם למישהו יש ספק, אז בתוכנת סטלריום יש כאן כפתור למטה שאומר set time to now, כלומר אגדיר את הזמן כעכשיו, ואלה הם באמת השמיים כפי שאנחנו רואים עכשיו אם אנחנו נצא החוצה. כמובן בלי השמות, השמות לא מופיעים בשמיים, מה לעשות? ולמעשה אתם גם לא תראו כזאת כמות של כוכבים. למה אתם לא הולכים לראות כזאת כמות של כוכבים? כי אנחנו נמצאים, רובנו אני מניחה, נמצאים בערים הגדולות, ומה לעשות שבעיר גדולה בדרך כלל יש גם המון המון אור. אז כל האור הזה עולה לשמיים, עושה לנו את מה שנקרא זיהום אור, ובגלל זה השמיים נראים הרבה הרבה יותר בהירים. אז בואו נלך כאן להגדרות של תוכנת סטלריום, ונעלה את רמת זיהום אור, כי מה שקורה, אני רוצה שתראו שמיים פחות או יותר כמו שהם נראים באמת בהיר, ולכן הורדתי חלק מהכוכבים, כן? אז זה פחות או יותר מה שאתם תראו מתוך העיר. כמובן, מה שאנחנו רואים פה, כאן למטה, זו האדמה. אני אפילו ברשותכם אלך ליום, אני אלך כמה שעות אחורה, כן? הדמדומים הכי טוב, כן? אז כך שתוכלו לראות באמת את את התוכנה עצמה. אני שוב אגיד לכם שהתוכנה נקראת סטלריום, כן? יש פה כמה חבר'ה שרימו יד, יש לכם שאלה? בואו תהילה ולוי. כן, את יכולה לעשות שיראו את כל הכוכבים? כן, אני אסדר את זה, כן? לאט לאט, לאט לאט. בואו נעשה ככה, אני קודם אדבר ואז אני אתן לכם לשאול שאלות, בסדר? אז יופי. אז למעשה, כאן למטה אתם רואים את האדמה, זה מה שפחות מעניין אותנו במפגש שלנו, ולמעלה אתם רואים כוכבים. כשאני גוררת את המסך כלפי מטה, מה שקורה, אנחנו רואים יותר מהשמיים, כן? עכשיו אנחנו כאילו שוכבים על האדמה, ומסתכלים למעלה, מסתכלים לכיוון השמיים, ומגדילים את שדה הראייה שלנו למעשה. ומיד אחרי שמחשיך היום ובכל הימים הקרובים, אתם תראו כמה נקודות הכי זוהרות בשמיים. אז דבר ראשון, אתם ישר רואים שכתוב לי פה מרס, כן? מרס זה באנגלית מאדים, והבחור הזה עשה לנו חדשות, בכל החודש פברואר לא הפסיקו לדבר עליו, למה? כי למאדים הגיעו לא חללית אחת ולא שתיים, אלא שלוש חלליות, אחת מהן זה של איחוד האמירויות, אנחנו כתבנו על זה פוסט גם בפייסבוק שלנו, השנייה זה Perseverance או התמדה, החללית של נאסא, של ארצות הברית, סוכנות החלל האמריקאית, והשלישית של סינים, וחלקם הולכים אפילו להנחית על מאדים נחתות, ו-Perseverance, ההתמדה, כבר הצליחה לנחות על כוכב הלכת האדום. אגב, בואו נתקרב עליו, אם כבר אנחנו מדברים עליו, קודם כל מיד אחרי שקיעת השמש, הוא ייראה כבר לכיוון מערב.
כן? כי מאדים כרגע הולך כבר לקראת השקיעה, ובכיוון מערב אתם תראו משהו שנראה כמו כוכב אדום, כן? זה לא כוכב, זה יהיה כוכב לכת מאדים. אבל יש משהו שיכול להטעות אתכם, כי יש גם כוכבים, כוכבים, שמשות, אדומות. אז איך לא להתבלבל? אם אני אשכח, תזכירו לי, אבל דבר ראשון, אנחנו מתקרבים למאדים כדי לראות את פני השטח שלו יותר מקרוב, כן? אז מה שצץ פה מצד ימין, ככה לחלקיק שנייה, תכף נדבר גם על זה, על דאגה. אז מאדים זה כוכב לכת הרביעי, לא, כן, רגע, חמה, נוגה, כדור הארץ מאדים, נכון? כוכב הלכת הרביעי מהשמש, הגודל שלו סך הכל כבערך חצי מכדור הארץ, אז אם מישהו כאן אומר, אנחנו נעבור לגור במאדים, נפתור את כל הבעיות, אז לא בדיוק, כן, עזבו שאנחנו בינתיים לא יכולים, אין לנו יכולת טכנולוגית לעבור לשם, לטוס לשם אפילו, כן, חלליות רובוטיות אנחנו מטיסים לשם, אין בעיה, אבל לעבור לגור שם, יש הבדל בין סתם להטיס רובוט לבין להטיס בן אדם, ויש הבדל גם בין להטיס לשם בן אדם לבין להקים שם מושבה. אז בעיניי, בזמן הקרוב זה לא יקרה, מושבה על מאדים אני מתכוונת. אז הוא קטן, כן? פני השטח שלו הרבה יותר קטנים מפני השטח של כדור הארץ, אז הוא לא הולך לפתור לנו את הבעיה. אני מציעה בחום שאנחנו ננסה לפתור את הבעיות של כדור הארץ כאן, על כדור הארץ, לפני שנתיימר לטוס לכוכב לכת אחר, שבינתיים זה בלתי פתיר ובלתי אפשרי. אז ככה נראים פני השטח שלו. אתם רואים, אגב, שזה כמו ביצה. עכשיו, זה לא באמת ביצה. כל כוכבי הלכת הם עגולים, הם כדורים לפי ההגדרה, הם לא כדורים מושלמים, אבל עדיין. הביצה הזאת, מה שקורה פה הוא פשוט לא מואר, כן, והנה נגעתי בו אז הוא ברח לי, כן, אני עכשיו ממרכזת אותו. אגב, אם תרצו למרכז משהו בסטלריום, אז תבחרו באובייקט הזה ותלחצו על הרווח, זה עובד נהדר. אז מה שאתם לא רואים פה זה ההמשך שלו, כי פשוט יש שם לילה, אז זה לא מואר. ואגב, זה מה שנותן לי אפשרות להמחיש לכם את ההבדל בין כוכב לכוכב לכת. כי מה שאנחנו רואים כרגע, כוכב לכת, הוא לא מאיר, זה סך הכל סלע. פה אתם רואים לא סתם סלע, אלא סלע חלוד, זה טבעו של מאדים, יש שם די הרבה תחמוצת ברזל, כן, ולכן הוא קצת חלוד, יש שם גם קצת, קצת, קצת חמצן באטמוספירה, אבל שבריר אחוז, זה ממש ממש לא מספיק בשביל שאנחנו נוכל לנשום, כן, על מאדים אפשר לדבר עוד שעות, אבל המטרה שלנו היום זה לא רק מאדים, זה גם שמיים באופן כללי, אז בואו, בזמן שאנחנו מתרחקים ממנו, נזכיר את פובוס ודימוס, שזה השמות של הירחים שלו, שני ירחים, פובוס ודימוס, פחד ואימה, זה התרגום של השמות שלהם מיוונית לעברית, זה הבנים של אל המלחמה, מרס, ארס, במיתולוגיה היוונית, שעל שמו נקרא מאדים בזכות צבעו האדום, שמזכיר דם, אז ככה נראה מאדים בעין, בעין הוא נראה כנקודה בלבד, ובואו ישר נראה את הצביר היפה הזה, הצביר הזה, נקרא פלייאדות. מה זה בעצם צביר? או בואו נתחיל אפילו עוד יותר מרחוק. מה זה כוכב? כן, לא דיברנו על זה. איכשהו התחלתי ממאדים, כוכב הלכת בתוך מערכת השמש שלנו, אבל מה הוא כוכב? כן, החבר'ה פה שהם בקורסים שלנו כבר יודעים את זה. כוכב זה שמש. כן, בואו נבחר סתם איזשהו כוכב, נגיד זה. כן, איזשהו כוכב בקבוצת שור, נתחיל להתקרב אליו, ומתקרבים ומתקרבים, וזה עדיין נקודה ונקודה, וטוב, בסטלריום מראים לנו שזה כדור, אבל בפועל, אם אני אקח טלסקופ וכוון אותו לכוכב, אני עדיין אראה רק נקודה ולא יותר מנקודה, למה? כי זה נורא רחוק, זה הרבה מחוצה למערכת השמש שלנו, וזה למעשה שמש בפני עצמו, כן, בפני עצמה, כל כוכב הוא שמש, כלומר זה משהו שפולט
אור. פולט אור בזכות תהליכים של היתוך גרעיני, וכל הכוכבים שאתם רואים בלילה זה למעשה שמשות שפולטות אור. אז הנה לכם ההבדל, כן, על תודה למאדים ותודה לכוכב 37 טאורי, 37 בקבוצת שור, שהדגמנו את ההבדל בין כוכב לכוכב לכת. אז כוכב זה שמש, כוכב לכת זה חתיכה של גז או חתיכה של סלע שמקיף את השמש. אז אגב, גם סביב חלק מהכוכבים הרחוקים יש כוכבי לכת משלהם. אז מה שאנחנו רואים פה זה צביר כוכבים, שזה אומר שיש פה לא סתם כוכב אחד, אלא מצבור שלם של כוכבים, כן, המון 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 כוכבים ביחד, בצביר הזה יש כמה מאות כוכבים, עד כמה שזכור לי, לא את כולם רואים בעין, בעין, איך זה נראה בעין? כן, אם אתם תסתכלו לשמיים, ככה זה ייראה בעין, אתם סך הכל תראו פה חמישה, שישה, אולי מי מכם שיש לו ראייה ממש ממש חדה, שבעה כוכבים, ובפועל כאמור יש פה הרבה יותר. הצביר הזה זה אומר שהכוכבים באמת קשורים זה לזה. הם כמובן לא מחזיקים ידיים, אבל הם קשורים זה לזה בכך שיש ביניהם כוח המשיכה. אופה, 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 תראו את זה, תראו את החמוד הזה. אירידיום, כן, הוא כבר קפוט. זה למעשה לוויין, כן, מה שעכשיו ראיתם שהצבעתי עליו, זה היה לוויין. אנחנו עכשיו בשעה 6:35, כן, כי אתם זוכרים שהזזתי, הרצתי את הזמן אחורה, אז מיד אחרי שקיעת השמש אנחנו רואים הרבה לוויינים, כי הם מוארים על ידי השמש. אצלנו כבר לילה, אצלנו כבר חשוך, אבל שם בחלל הלוויינים שמקיפים את כדור הארץ נמצאים בגובה רב, ראיתם גם מצד ימין לוויין בהיר, הלוויינים הם בגובה רב ולכן הם עדיין מוארים על ידי השמש ורואים אותם ממש בעין, כן? אז אם אני עכשיו פותחת למישהו, מגלה למישהו אמריקה, כן, אתם יכולים לראות לוויינים בעין, לא צריך משקפת, לא צריך טלסקופ, כל מה שצריך זה לצאת החוצה תחת שמיים חשוכים עדיף. יש לוויינים שרואים גם מהעיר, אבל תצטרכו לחכות די הרבה זמן. מהמדבר אתם תראו עשרות לוויינים בערב אחד חופשי. אז חזרה לצביר הזה, אמרנו שהכוכבים פה קשורים בכוחות משיכה. יש ביניהם כוחות משיכה, הם פיזית נמצאים אחד ליד השני, במונחים אסטרונומיים, כמובן ליד זה לא בדיוק ליד, אבל עדיין. ולא רק זה, תראו איזה יופי, אתם רואים פה גם מין ערפל כזה. זוהי ערפילית. עכשיו, מה זה אומר ערפילית? זה מצבור של גז ואבק שיש בחלל. פעם חשבתי שלמעשה זה אותו גז ואותו אבק שממנו נולדו הכוכבים של פליאדות. הגיוני, לא רק אני חשבתי ככה, גם הרבה מדענים, כן, אני לא מתיימרת להיות מדענית, אני רק חובבת אסטרונומיה, אבל אחר כך מדדו את הגז הזה וגם את הכוכבים האלה ולמדו שוואלה, הגז הזה לא שייך לצביר, כנראה שהצביר הזה עובר על רקע הגז, הם נמצאים במרחקים שונים ולא קשורים זה לזה ככל הנראה, כך שזה לא הערפילית שמתוכה נולדו, נולד הצביר הזה, שקוראים לו פליאדות, אם לא אמרתי מקודם, אלא זה ערפילית שלא קשורה. כן? בחלל יש לנו הרבה כאלה, יכול להיות שתכף אנחנו נראה עוד. אז למה אני מדברת על הצביר הזה? כי א', הוא יפה, ב', רואים אותו מהעיר, ג', רואים אותו בעין, לא צריך טלסקופ, לא צריך משקפת. אפילו שכן עדיף משקפת, זה מדהים במשקפת, במיוחד אם אתם מסתכלים על זה ממקום חשוך. והכי חשוב, תראו, מאדים נמצא ליד הצביר הזה, זה בעצם האירוע הראשי של תחילת החודש מרץ, זה התחיל למעשה עוד בפברואר, בחודש שעבר, בסוף הפברואר מאדים התחיל להתקרב לצביר הפליאדות, אבל עכשיו האירוע הזה בעצם ממשיך, כן? אז אם אנחנו שוב נחזור לאדמה, מה שנקרא, אז רואים את מאדים בעין, רואים גם את פליאדות, כן? המילה מרס פה קצת מסתירה אותן, אבל הנה הן עדיין פה, לא קרה להם שום דבר, אתם יכולים ממש בעין, או עדיף במשקפת, להסתכל על הזוג וליהנות מהמראה שלהם,
בשעות המוקדמות של הערב, כמו שאתם רואים, מיד אחרי השקיעה, הם עדיין די גבוה במערב, דרום מערב, ועם הזמן, ככל שהזמן יתקדם, אתם תראו שהם הולכים יותר למטה, כן? הנה יש לי פה כפתור של זמן, אני אלחץ עליו פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, כדי להגביר את המהירות, השמיים נראים לנו זזים, כי כדור הארץ מסתובב למעשה, ומאדים יחד עם פלייאדות שוקע מערבה. אז תזכרו שאם אתם יוצאים לצפות במאדים ובפלייאדות בכל הימים הקרובים, בתחילת הערב הם יהיו עדיין גבוה, אבל לקראת 9-10 יכול להיות שזה יהיה כבר מאחורי הבניין או מאחורי העץ, והם יסתירו לכם את המראה, אז עדיף לצפות בהם כמה שיותר מוקדם. מה גם שככל שהעצמים האלה שוקעים, הם עוברים דרך יותר ויותר אטמוספירה, וזה פוגע כמובן באיך שזה נראה. אוקיי? אז זה לגבי מאדים ופלייאדות, ואני יכולה אפילו, כן, בואו נחזור לזמן של עכשיו, השעה 7:19, אם אני אדליק פה את חלונית הזמן, ואני אתקרב טיפה, כן, אני אתקרב טיפה למאדים ופלייאדות, אני אמרכז את פלייאדות למעשה, תסתכלו, אני אריץ עכשיו תאריכים, זה מה שיקרה מחר, מחרתיים, עוד יום, עוד יום, עוד יום, כן, ומאדים ככה מטייל לו, הוא מטייל בשמיים, ולאן בעצם הוא נע? הוא נע לכיוון צביר אחר, תראו איזה יופי, הוא נע לכיוון הצביר שנקרא היעדות. כן, הקטנצ'יק החמוד הזה שראינו מקודם, זה צביר הפלייאדות. אפ, תראו עוד לוויין, עוד לוויין. היי, יש, תפסתי אותך. סטארלינק. שלום, חביבי, אתה הולך לספק לנו אינטרנט? כן? תודה רבה לך. סטארלינק זה רשת של הלוויינים של אילון מאסק. הוא שולח עשרות ומאות, אם לא אלפי לוויינים, לחלל. אז האסטרונומים מאוד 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 כועסים עליו על זה, מכיוון שיש לנו עכשיו מלא מלא נקודות שזזות בשמיים, כפי שראיתם, רואים את זה בעין, כן? גם אנחנו בקורסים שלנו שעשיתי, עוד כשהיו קורסים פיזיים, זיכרונם לברכה, נקווה שנחיה אותם מתישהו, ראינו עם הילדים מהעיר נתניה, ממש שרשרת של לוויינים סטארלינק, לוויני סטארלינק של אילון מאסק שעוברים בשמיים, זה היה מטורף, הם בהירים, רואים אותם בעין, כן? אז כועסים, אסטרונומים כועסים כי זה מפריע לתצפיות שלנו. מצד שני, אני שמעתי שאילון מאסק, החברה שלו, כבר הציע לישראל, לאזרחי ישראל, הפשוטים כמונו, לרכוש מנוי לאינטרנט שלהם. זה כבר קיים, כן? אז אתם מוזמנים לבדוק את זה, אני עוד לא בדקתי. בואו נעשה רגע עצירה קטנה לשאלות, אני רואה שיש לכם פה כמה ידיים. כן, סער. איפה היעדות? יעדות זה ה-V הזה. כן, V, משהו שנראה כמו V, יעדות. כן, כל השרשראות הכוכבים, שתי שרשראות כוכבים שנמצאות פה, זה היעדות. למעשה, זה חלק מקבוצת שור. אז אם אני אשים פה קווים דמיוניים, אז עכשיו אתם רואים יותר טוב את ה-V הזה, כי יש פה קווים מחוברים, ואתם רואים גם את הכוכב הראשי בקבוצת שור, שנקרא אלדברן, והכוכב הזה הוא גם כן לא לבן. תסתכלו, עכשיו אנחנו נתקרב אליו, כי מרחוק אולי לא מבינים כל כך, אבל הנה זה צהוב כתום, אדמדם אפילו, כן? אז הבחור הזה ממש ממש יכול להפריע לנו, להפריע, הוא לא מפריע, המוח שלנו מפריע לנו לזהות את מאדים, כי מאדים יהיה בקרוב ממש לידו. אגב, אתם יודעים למה פתאום נעלמים לכוכבים? כי יש לי פה ירח, אז בואו נלך קצת אחורה בזמן, נעיף את הירח מפה, יופי. אז אלדברן הוא אדום, ומאדים הוא אדום, והם נמצאים אחד ליד השני, איך נבדיל? אז יש כמה שיטות.
אני אבל צריכה להזהיר אתכם שהשיטות האלה לא ניתן לסמוך עליהן ב-100%, כי למעשה הכל תלוי גם בגובה של החבר'ה האלה מעל האופק. כרגע אנחנו בואו נלך להיום, כן? נלך להיום, נעלים את הפאנל הזה של השעות, אז רואים שהם עדים בינתיים קצת רחוק ממנו, והם די גבוהים. כשהם גבוהים יש לנו בעיה. אם הם נמוכים, אז האור שלהם עובר דרך שכבה מאוד מאוד עבה של האטמוספירה. ואז אתם תראו משהו מעניין. אתם תראו שהכוכבים מנצנצים. כל הכוכבים, בואו אפילו נעשה, אולי התוכנה הזאת מספיק חכמה ויכולה לעשות את זה, אז בואו עכשיו נוריד את סיריוס שנמצא כאן, כוכב, אז זה הכוכב הכי בהיר בשמיים אגב, אז תחפשו אותו, טוב היום נראה לי יש לנו עננים, אבל מחר, מחרתיים, בכל הימים הקרובים תנסו לחפש את סיריוס, ואתם תראו אותו די גבוה בדרום. עכשיו בואו נריץ את הזמן, נגרום למסכן כמעט לשקוע, ונראה אם התוכנה הזאת מספיק חכמה בשביל לגרום לו לנצנץ, כן? לנצנץ או למצמץ, בשביל זה אנחנו כמובן נצטרך להתקרב אליו, לראות אותו קצת יותר מקרוב. ווואלה, תסתכלו, אני מקווה שאתם מצליחים לראות את זה דרך זום, אני אתקרב אפילו עוד יותר. כן, אתם רואים שכן, יש לנו פה קצת נצנוץ, ממש כמו בשמיים האמיתיים, אתם תראו שהכוכבים מנצנצים. למה זה קורה בעצם? זה קורה מכיוון שהכוכבים הם כל כך רחוקים מאיתנו, שמבחינתנו זה מקור אור נקודתי. כלומר, יש לנו רק נקודה אחת שממנה האור מגיע לכדור הארץ. ומכיוון שיש לנו שכבות שונות באטמוספירה, חמות וקרות, יש טורבולנציה באוויר, זה גורם לאור הזה להגיע פעם מנקודה הזאת, פעם מזאת, פעם מפה, פעם מפה. וככה זה בעצם מגיע כל פעם מנקודה קצת שונה, בגלל הרפרקציה, בגלל השבירה של האור בתוך כל השכבות האטמוספריות האלה, ולכן כל הכוכבים, לא רק סיריוס, ינצנצו. למה לקחתי את סיריוס כדוגמה? כי את זה אתם יכולים לראות ממש קצת, צאו החוצה, תרימו עיניים לשמיים, אתם תראו אותו מנצנץ, כי הוא בהיר. כן, הוא הכי הכי בהיר, אז רואים את זה עליו הכי בקלות, אבל גם כל שאר הכוכבים ינצנצו. כן, תסתכלו, עכשיו תתחילו, אני מקווה שאני אדרבן אתכם, להתחיל להסתכל לשמיים, ואתם ממש תראו את הנצנוצים האלה. כן, אם תסתכלו טוב, ואם תיקחו כוכבים, ממש קרובים לאופק, כוכבים נמוכים. עכשיו, אם אני אחזור למאדים, שהשעה 11 הוא כבר שקע, אז אנחנו נחזיר את הזמן לקדמותו, מאדים לא ינצנץ לכם כמעט אף פעם. למה? כי זה כוכב לכת, הוא קרוב אלינו, הוא במערכת השמש שלנו, ולכן זה לא מקור אור נקודתי. האור ממאדים בא מהרבה נקודות, ראיתם את זה, כן? אנחנו מגדילים אותו גם בטלסקופ. אם אני אשים פה טלסקופ, אתם תראו, אומנם קטנצ'יק, אבל תראו שזה לא נקודה, והאור מגיע מהרבה נקודות, מדיסקה שלמה, מכדור שלם, לכן הוא הרבה יותר יציב. אז כשאתם מסתכלים על מאדים ועל על דברן, אז מאדים יהיה יציב, יאיר יציב, ועל דברן בשור טיפה ינצנץ. אוקיי? אז זה יכול ככה טיפה לעזור לכם להבדיל בין השניים. חוץ מזה, אם אתם צופים על מאדים יום אחרי יום, כמו שעשינו מקודם את הניסוי הזה, כן? הרצנו את הימים, אז אתם יכולים לראות שמאדים זז. אז איך בעצם האנשים הקדמונים הבדילו בין כוכבים לכוכבי לכת? הם ראו שכוכבי לכת זזים. מיום ליום הם זזים למקומות אחרים, על רקע כוכבי שבט, מה שנקרא, כוכבים שלא זזים. וככה הם הבדילו. אז אם אתם לא ממהרים, ואתם רוצים לבדוק ממש כמה שבועות, אז קחו את הזמן, עכשיו הכוכב הלכת שלנו, כוכב לכת מאדים, ממש רץ בשמיים, אז אתם יכולים לעקוב אחריו, ובטח הפליאדות ש... ליד הצביר הזה הוא נמצא, זה יעזור לכם לראות את התנועה של מאדים בשמיים.
למה מאדים נע בשמיים? כי הוא מקיף את השמש, כן, בניגוד לכל הכוכבים שהם שמשות בפני עצמם במרחקים מטורפים מאיתנו, מאדים הוא חלק ממערכת השמש והוא מקיף את השמש שלנו. אז תנצלו את הזמן הזה לראות אותו נע בין צביר הפלייאדות לצביר ההיאדות, היפה יפה הזה שזה כמו וי בשמיים, שגם את זה אתם יכולים לראות בקלות אפילו מהעיר. כן, בקלות אולי הגזמתי, אבל כן אפשר לראות את צביר ההיאדות. אני עכשיו מחזירה את הקווים האלה בחזרה. בואו נעצור לעוד שאלות, כן, אני אפילו אעצור ככה את השיתוף כדי לראות אתכם יותר טוב. בארי יהודה, כן, יש שאלה? איך קוראים לתוכנה הזאת? יפה, איך קוראים לתוכנה הזאת? קוראים לה סטלריום, ואתם יודעים שיש לנו צ'אט, אז אני יכולה בצ'אט לכתוב לכם את שם התוכנה סטלריום. הנה, שלחתי לכם את שם התוכנה בצ'אט, אתם רושמים את זה באינטרנט ומוצאים את האתר, מורידים את התוכנה ומתחילים לחקור את השמיים. תהילה ולוי. מאדים קרוב לפליאדות, אז למה מאדים לא קרוב לכדור הארץ? אוי, שאלה נהדרת, תודה רבה. כשאמרתי שמאדים קרוב לפליאדות, התכוונתי הוא נראה קרוב. כן, הוא נראה קרוב זוויתית. בפועל זה מאוד מטעה, כי פליאדות נורא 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 רחוקות, כן? אז זה קרבה זוויתית, כן? למבוגרים מבינינו, זוהי קרבה זוויתית, מאדים עובר ליד פליאדות, ככה זה נראה לנו. בפועל פליאדות נמצאות ברקע, כן? הרבה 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 יותר רחוק מאיתנו. אופק, הראל? כמה זמן את כבר עוסקת באסטרונומיה? מ-2008 ואפילו קצת לפני, כן, הרבה שנים, כן. בואו נראה מי עוד סער. היעדות, זה כמו ש... אם אני מסתכל בזה ממקום קצת יותר חשוב מהעיר, כן. זה ייראה לי כמו בסטלריום, כמה כוכבים? או שזה יראה לי באמת כמו צביר. אז יפה, זה נראה ממש כמו צביר, אתה תראה וי בשמיים, כל הכוכבים שיוצרים את הצורה של וי, ואם אתה תסתכל במשקפת, אז אתה תראה את כל האושר הזה. כן, בטלסקופ דווקא לא, אל תסתכלו על זה בטלסקופ, זה ממש ממש לא טוב להסתכל בזה בטלסקופ, כי טלסקופ יש לו שדה ראייה מאוד מאוד מצומצם, אז הרבה יותר עדיף להסתכל על זה בעין או במשקפת. כן, ומאדים ממש מאפשר לנו לזהות את שני הצבירים האלה, או להפך, נצלו את שני הצבירים האלה בשביל לזהות את מאדים, כי כמו שאמרנו, הוא נע מפליאדות להיאדות, הוא נע בין שני הצבירים היפהפיים האלה, שרואים אותם גם מהעיר. הנה, עכשיו זה ממש מה שרואים מהעיר בעין, אתם רואים את פליאדות כאן, ואתם רואים את היאדות, את ה-V האופייני הזה, שנגמר בכוכב האלדברן, שהכוכב הזה, אגב, אם כבר אנחנו מדברים על זה, לא שייך לצביר. הוא רק נראה פה על רקע הצביר. למעשה, הם במרחקים שונים זה מזה. אז הוא לא שייך לצביר ההיאדות. אוקיי, בואו נראה אם יש עוד שאלות. גם המבוגרים מותר לכם לשאול, כן? לא רק הילדים. אוקיי, עידו כהן. איפה אתה נעלמת לי? הנה, עידו כהן. רציתי לשאול מתי שסופרמון ועוד. מעולה. אז בשביל הסופרמון אתם תבואו אליי, אני מקווה, גם בחודש הבא, כי מחודש הבא והבא, כן? כי יש לנו שלושה סופרמונים. מה זה בכלל סופרמון? בוא נאמר את האמת, זה קצת שקר,
כן? כי העיתונאים אוהבים לנפח כל דבר, כי זה גורם לאנשים להתלהב ולקרוא יותר את הכתבות שלהם, אבל בגדול סופרמון זה פשוט ירח מלא שנמצא בפריגיה. עכשיו אני מתרגמת. מה זה פריגיה? זה אומר שהירח נמצא קרוב לכדור הארץ. למה שהוא יהיה קרוב לכדור הארץ? כי המסלול שלו אליפטי, אז במהלך החודש הירח מתקרב, הוא מתרחק מאיתנו, אבל הוא עדיין נורא רחוק. אז זה שהירח יהיה בפריגיה, כלומר קרוב יחסית לכדור הארץ, זה לא אומר שהוא ייראה גדול. ממש לא. אבל השילוב הזה של ירח מלא וקרוב לכדור הארץ, גורם לו להיות טיפה יותר בהיר וטיפ טיפ טיפ טיפה יותר גדול. כן? אז זה, לא רואים את זה בעין, לא שמים לב להבדל. מי שיסתכל על הירח המלא בלילה רגיל, ומי שיסתכל על הירח המלא בפריגיה, כלומר על הסופרמון, יראה פחות או יותר אותו דבר. כן? אין יותר מדי שינויים. אז שוב, זה משהו שהעיתונאים ניפחו אותו. אבל כמובן שאני נופלת על זה גם כן, ואני מנצלת את זה גם כן בשביל לספר לכם על כל הדברים האלה. אז זה בחודשים הקרובים, יש לנו שלושה סופרמונים ברצף, אני לא זוכרת אם זה אפריל, מאי ויוני, או מאי, יוני ויולי. כמובן אני אבדוק את זה כשיגיע הזמן, ואני אעדכן אתכם כמובן על זה, גם בפייסבוק וגם נעשה עוד מפגש כזה. אוקיי, עכשיו בואו שוב נחזור לסטלריום, אני יודעת שיש לכם עוד שאלות, אבל בואו נחזור לרגע לסטלריום, ואחר כך שוב אני אתן לכם לדבר ולשאול. אז אנחנו באותה תוכנה המרשימה הנחמדה שלנו שנקראת סטלריום, ואנחנו בינתיים סרקנו רק את החלק המערבי של השמיים, אמרנו שיש לנו פה את מאדים, ושיש לנו פה את צביר הפליאדות, וצביר ההיאדות ואלדברן, ובעצם זהו. אבל איזה עוד קבוצות כוכבים יש לנו? אז אנחנו עכשיו נשים את כולן, כן, אז ככה תחזיקו את הכיסאות, יש הרבה, אנחנו נשים את כל קבוצות הכוכבים, ואולי אפילו את השמות שלהם, כדי שתוכלו לראות, בעצם זה הכל בלטינית, אז לא צריך, אני אתרגם לכם, אני בכוונה לא שמה את הציורים, כן, הנה, אני עכשיו אשים את הציורים, וואו, איזה עושר, אבל בשמיים אין ציורים, ואפילו אין קווים, אבל אנחנו כן ננצל את הקווים כדי להבין מה זה מה. ובואו נחזור להיום, כי אנחנו קצת קפצנו בזמן, זה המצב של היום, הנה הפליאדות, הנה מאדים, ובינתיים ליד פליאדות, הנה היאדות, אלדברן בקבוצת שור, ובואו נכיר את הקבוצה אולי הכי מפורסמת, קבוצת אוריון. קודם כל, איפה הוא ייראה ואיך תזהו אותו? אז אם אנחנו נסתכל דרומה, בתחילת הערב, נגיד עכשיו בשעה כזאת 7:30 בערך, אז הוא יהיה כמעט בדיוק בדרום, כבר טיפה לכיוון דרום מערב בימים הקרובים, והזיהוי של הקבוצה זה אחת הקבוצות שהכי קל לזהות. איך תזהו את אוריון? יש לנו פה 1, 2, 3 כוכבים שמסודרים ממש בשורה אחת, מה שגם לא סתם שלושה כוכבים, שלושה כוכבים בהירים בשורה אחת, שזה אומר שאתם תוכלו למצוא אותו ממש בקלות, כי אין יותר שלושה כוכבים כל כך בהירים, כל כך קרובים זה לזה בשורה אחת. אז זה סימן ההיכר המופלא של אוריון, וזה למעשה חגורת אוריון. כן, אם אנחנו נשים פה בן אדם, אז זה בדיוק בחגורה. יש לו גם שתי כתפיים, שני הכוכבים האלה, בלטריקס וביטלג'וס, שוב נפלתי על איזה לוויין, ראיתם? אבל לא משנה, יש מלא לוויינים. ויש לו גם שתי רגליים, ריגל וסעיף, כן? שתי הרגליים של אוריון. כמובן, לכל הכוכבים האלה גם כן יש שמות, על ניתק, על נילה, מינתקה, לא חייבים לזכור אותו. מה שמעניין אותנו גם, חוץ מי, לזהות את הקבוצה עצמה, אני אבקש מכם, כמובן, כשלא יהיו עננים, כשהם ילכו לישון, להסתכל מתחת לחגורה. מתחת לחגורה יש פה עוד כמה כוכבים, ואם אנחנו נתחיל להתקרב לפה, אז אנחנו נראה
משהו מאוד מאוד ייחודי. אנחנו נראה את אחת הערפיליות הכי יפות, הכי גדולות, הכי מפורסמות בשמיים. זוהי למעשה ערפילית אוריון המפורסמת. מה זה ערפילית? כמו שאמרנו, זה מצבור של אבק וגז, ובחלק מהערפיליות, לא בחלק, בכל הערפיליות מהסוג הזה, יש עוד סוגים, נולדים כוכבים מתוך הגז שיש בהם, ולרוב זה גז מימן, אבל לא רק, יש גם הליום ויש כל מיני גזים שנשארו מכוכבים קודמים, שסיימו את חייהם, כי כמו שידוע, לצערנו כל דבר פה מסיים מתישהו את החיים שלו, כל דבר וכל ייצור חי, אז גם כוכבים מתישהו מתפוצצים ומעשירים את הסביבה שלהם בכל מיני יסודות כימיים, כמו ברזל ואלומיניום וזהב וכל הטבלה המחזורית, כמו שכל הרוסים מבינינו מכירים אותה בשם טבלת מנדלייב, כי אדון מנדלייב הוא זה שיצר אותה למעשה, אז כל החומרים שאמרתי נוצרו מכוכבים. כן, אז אנחנו נוצרנו אחרי זה, ובגוף שלנו יש את כל היסודות האלה שנוצרו בכוכבים. זה אומר שגם אנחנו איפשהו נוצרנו מאבק כוכבים. אז אם אתם חושבים שאתם תוכלו לכוון טלסקופ ולראות דבר כזה, אז צר לי לבאס אתכם. התשובה היא לא, אתם לא תצליחו לראות את הדבר היפהפה הזה בטלסקופים. מכמה סיבות? א', שוב, אתם בתוך העיר, בעיר יש המון זיהום אור, אז אתם תוכלו לראות איזה קווץ' קטן ומסכן. ב', העיניים שלנו לא רגישות לצבעים בחושך. כן, אם תשימו לב, תעשו את הניסוי הזה גם כן אחרי שאנחנו נסיים, תחבו את האור בחדר שלכם, תחבו את כל האורות, ותסתכלו מסביב. ווואלה, אתם תראו ש... אתם לא רואים צבעים. העין שלכם לא רגישה לצבעים. היי, עוד לוויין. עבר בערפילית, איזה חוצפה. סתם, הוא כמובן עבר על רקע הערפילית, שנמצאת הרבה הרבה יותר רחוק ממנו. אז בחדר החשוך אתם לא תראו צבעים, כי העין האנושית לא רגישה לצבעים בהדר מספיק אור. אז בלילה כשאתם מסתכלים על כל מיני עצמים יפהפיים בשמיים, חשוך, מה לעשות? ומכיוון שחשוך, אתם תראו הכל בשחור לבן, לא כמו בתמונה פה, וגם לא כמו בסטלריום, מה שאתם רואים עכשיו. אז גם אם אתם תיסעו למדבר, כמובן, אתם תראו את הערפילית הזאת, יפיפיה, אבל בשחור לבן. אולי חלקכם תצליחו לזהות את הצבע הירקרק או הכחלחל. גם כן, כל אחד והעיניים שלו, כל אחד אומר לי שהוא ראה צבע אחר בטלסקופ, אבל בגדול זה שחור לבן. עכשיו, האם זה אומר שכל האדום והוורוד הזה זה שקר? לא, זה לא שקר, כי המדענים בעצם, האסטרונומים מצלמים ערפיליות או גרמי שמיים שונים באמצעות כל מיני פילטרים. והפילטרים יכולים להדגיש לנו כל מיני פרטים בערפילית, או להעביר רק אורך גל מאוד מאוד מסוים של אור, ולפי זה אחר כך אפשר לזהות כל מיני דברים בערפיליות, אז זה לא שקר, אבל זה משהו שלא ניתן לראות בעין, וגם לא בטלסקופ. אז למה את מספרת לנו את זה אם לא ניתן לראות את זה? אז כן ניתן לראות את זה, ואפילו בעין. קודם כל, אתם יכולים לדעת את המיקום שלה. שוב, השלישייה באוריון, חגורת אוריון, זה החגורה שלו, כן? מתחת לחגורה יש שלושה כוכבים אחרים. הכוכב האמצעי ייראה לכם, עוד פעם נפלתי על לוויין, איזה חוצפה הלוויינים האלה. אז הכוכב האמצעי נראה לכם מרוח. הוא נראה מרוח אפילו בעין. הוא נראה מרוח אפילו בעין מהעיר, אם אתם מסתכלים ממש הרבה זמן שם. אז תנסו. ומי שיש לו משקפת, תכוונו לפה משקפת, מבטיחה שתבחינו בערפילית. קטנה, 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 מצ'וקמקת, אבל אמיתית. אז זה קבוצת כוכבים אוריון. ואגב, פה מסביב לכל הבלגן הזה יש לנו עוד כל מיני קבוצות,
שתכף אנחנו נחזור אליהם. עכשיו אני שוב עוצרת את השיתוף לרגע, כדי לראות מה מצבנו, ולענות על השאלות שלכם. אוקיי, מי עוד לא נתתי לו לדבר? גם אני רוצה, בבקשה. את יכולה להריץ את הזמן לכמה שנים קדימה? אתה תראה בדיוק את אותה, את אותו הדבר. חוץ ממאדים שיזוז משם? הכל לא יש... קדימה וכמה חודשים וכמה ימים. אז תכף נעשה את זה, תכף נעשה את זה, אוקיי? אם אני אשכח, תזכירו לי. אחלה, אז למה אנחנו נראה בעוד שנה את אותו הדבר? כדור הארץ עושה את אותו המסלול סביב השמש, שנה אחרי שנה, לא יודעת איך לא נמאס לו, אבל כוח משיכה, מה לעשות? המהירות שלו גם כן קבועה, למזלנו. אז נקווה שזה יישאר ככה. סער? את הפלייאדות, את הפיליטוריון, זאת שלי. אפשר, כן. אפשר לראות גם ממשקפת קטנה? כן, כן. שוב, זה לא יהיה גדול, זה לא יהיה מפואר, כן. אבל כן, התשובה היא כן. אפילו בעין. תום, בבקשה. היו כמה כוכבים שהיו בצבע... כחול ירוק כזה ממש יפים. מים ולמה הם ככה? הכוכבים שהיו בצבע כחול, בואו שנייה נחזור לסטלריה. מה, בתוך הארפילית שמה? לא, לא בתוך הארפילית. סתם כוכבים? כן. תראו, אני אסביר לכם קצת על הצבעים של כוכבים, אפילו על דוגמת אוריון. אם אנחנו נסתכל על הכתפיים שלו, אתם כבר יכולים לשים לב להבדל. הכוכב בשם ביטלג'וס, הכוכב אני לא יודעת אם ימין או שמאל, בקיצור, הכוכב שכרגע נראה מצד שמאל, הוא כוכב בצבע כתום כזה, כתום אדמדם. ולעומת זאת, כוכב בצבע, בכתף, שנראית מצד ימין כרגע בצבע כחלחל. למה? אז התשובה היא פיזיקה. למשל, אם אנחנו ניקח ברזל ונתחיל לחמם אותו, ככל שהטמפרטורה תעלה, הברזל הזה יהפוך להיות קודם כל אדום, מרוב שהוא חם הוא יתחיל להאיר באדום, כן? גם לפני כן הוא היה חם, וגם לפני כן הוא פלט קרינה, שאנחנו קוראים לה חום, אבל זה תת אדום, אנחנו לא יכולים לראות את הקרינה הזאת בעין, תת אדום זה אינפרה אדום. אדום שנראה לעין, ברזל מתחיל לפלוט כבר בטמפרטורה של כמה מאות מעלות, 600, 700, לא יודעת, משהו כזה. ככל שנחמם אותו הוא כבר לא יהיה אדום, הוא יהיה כתום. נחמם אותו עוד יותר, הוא יהפוך להיות צהוב. והברזל הכי הכי חם שרק ניתן לקבל יהיה לבן. עוד יותר חם מזה, ויש לנו כוכבים יותר חמים, כמו בלטריקס, זה יהיה אפילו תחלת, כן? לבן תחלת. אז אחרי לא יודעת אם לקרוא לזה שיעור, אחרי הפעילות הזאת, אתם הולכים לאמבטיה ולמטבח, מחליפים אדום וכחול, כי למעשה הכוכבים האדומים הם הקרים יותר, והכחולים הם החמים יותר. כן? הירוק לא בדיוק ניתן לראות בעין כוכבים ירוקים, בגדול זה נע מאדום לכתום, צהוב, לבן ותחלת, טיפה טיפה תחלת. כמובן מי שסתם מסתכל לשנייה לשמיים יראה הכל לבן, אבל כשתסתכלו היטב, תיקחו את הזמן, אתם באמת תראו את, את הצבעים של הכוכבים. כן, כמו שגם ראינו באלדברן שהוא אדום, כן, הכוכב הזה בשור, וביטלג'וס שהוא אדום, ולעומת זאת סיריוס הוא לגמרי לבן, וגם ריגל, הריגל של אוריון, זה כוכב לבן. אתם רואים שהחבר'ה שתכנתו את התוכנה הזאת, סטלריום, הם עשו שאפילו הטקסט שהמידע על הכוכב יופיע בצבע של הכוכב, תראו איזה יופי, כן? טקסט כחול מול טקסט כתום, מאוד מאוד יפה, מאוד אסתטי. אז אוריון הצייד, הבטחתי לכם שאני גם אגע קצת במיתולוגיה, אוריון, בואו נדליק אפילו את הצורות, שיהיה לנו ככה יפה, מתחת לאוריון אתם תוכלו למצוא את קבוצת הארנבת. אני לא אתן לכם לזהות אותה,
מי שרוצה כמובן מוזמן, אבל זה טיפה יותר מאתגר. ואומרים שאוריון צד את הארנבת הזאת. מצד שמאל לאוריון יש לנו כלב, הכלב הגדול עם הכוכב הכי בהיר בשם סיריוס. אגב, למה הכוכב הזה כל כך בהיר? א', כי הוא, יש לו עוצמת הערה חזקה, ב', כי הוא קרוב אלינו, הוא פשוט קרוב יחסית, כן, כמעט 9 שנות אור. זה אומר שאם נגיד אני אקח את בערי ואני אשים אותה על סיריוס ואני אתן טלפון לעידו, כן, עידו יתקשר לבערי, הלו, 9 שנים עד שבערי תשמע את עידו, כן, זה המשמעות של 9 שנות אור, זה למעשה מרחק, שנת אור זה בערך 10 טריליון קילומטרים, כן, 9.5 טריליון קילומטרים, אז תכפילו את זה ב9, זה המרחק עד לסיריוס, יחסית קרוב, כן, יחסית קרוב אלינו, אז זה הכלב של אוריון, ואם נסתכל למעלה, מעל החד קרן, שחד קרן זה קבוצה מודרנית יחסית, מעל חד קרן יש לנו גם כלב קטן, אז זה הכלבים של אוריון, והוא צד את הארנבת, לפעמים אפילו אומרים שהוא צד את שור, כן? והוא בטוח רודף אחרי פלייאדות, כן? אז מה בעצם הסיפור של אוריון? יש שם הרבה סיפורים בפנים, כי זו קבוצה מאוד מאוד עתיקה, והסיפורים עליה הגיעו אלינו ממקורות שונים, כל מקור מספר את זה קצת שונה. אז אוריון, מקור השם שלו זה אורינה, כן? זה שתן, כי הוא נולד משתן. ככה אומרים במיתוס אחד, ואומרים שהוא היה צייד, הוא היה ענק, והענק הזה יום אחד החליט שהוא יכול להשוויץ, ולהגיד שהוא יכול לחסל את כל החיות ביער. כמובן אלת הצייד ארטמיס, במיתולוגיה הרומית, המקבילה שלה זה דיאנה, אלת הצייד ארטמיס הייתה מאוד מאוד לא מרוצה מזה, ושלחו הקרב, אני לא זוכרת מי בדיוק שלח, אפילו אולי ארטמיס עצמה או מישהו אחר מהאלים, שלחו הקרב שעקץ את אוריון ואוריון מת. אז אם אנחנו, לפי בקשה שלכם, אני אריץ עכשיו את הזמן, כן, נשים את חלונית הזמן, נריץ את הזמן, תראו, אוריון מופיע עכשיו בחורף, תחילת האביב, חורף, אם אנחנו נריץ חודשים, הנה תחילת אפריל, הוא הולך מערבה, מאי, עוד יותר מערבה, כן? יוני, הוא שקע, כבר לא רואים אותו, כן? יולי, סוף סוף זורח הקרב, אוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, הקרב כבר הולך לשקוע, נובמבר, הקרב שקע, אוריון כזה, שקעת? הנה אני מופיע, כן? אז כשאוריון נמצא מעל האופק, הקרב תמיד יהיה מתחת, ולהפך, אז למה זה קורה? כדי שהשניים לא יתנגשו ולא יראו אחד את השני שוב, כן? אז הסיפור הנוסף על אוריון זה שהוא רודף אחרי פליאדות המסכנות, כן? הצביר הזה פליאדות, מה זה כל השמות האלה? מרופה וטייגטה ואלקטרה ומאיה וכולי, אז זה למעשה היו החיות במיתולוגיה היוונית, והן היו יפהפיות, אז אוריון כמובן התאהב בהן והתחיל לרדוף אחריהן, והמסכנות ברחו וברחו, ומה הם לא עשו רק כדי להיפטר ממנו, בסוף אמרו להם, אוקיי, בואו תהיו כוכבים בשמיים, שם אתם סוף סוף תצליחו לברוח מאוריון, אבל תראו מה קרה, עכשיו אני אריץ את הדקות, כן, לא את החודשים והשנים, דקות, תסתכלו, מכיוון שכדור הארץ מסתובב, אוריון נראה ממשיך לרדוף אחרי פליאדות, כי פליאדות זזות לכיוון מערב, ואוריון ממשיך לרדוף אחריהן,
איזה מסכנות, אפילו להיות כוכבים לא עזר להם, אה? איזה בסה. אז ממש בשתי מילים על כל השאר, כי אני רואה שכבר די מאוחר, אז אנחנו כבר ממש לקראת הסיום. אגב, אם מישהו רוצה לפרוש עכשיו, זה בסדר, המפגש הזה מוקלט, כמו שאמרתי, אז יש לנו, אמרנו כבר, את אוריון, שתוכלו לזהות אותו בזכות שלושת הקווים בחגורה. סיריוס, הכוכב הכי זוהר, חבר'ה, עכשיו, תסתכלו על השמיים, לא עכשיו, כשלא יהיו עננים, כמובן, אם תסתכלו על השמיים, אין שום דבר יותר בהיר מסיריוס. הוא הכי זוהר. אתם לא תוכלו לטעות פה. אז כבר מצאתם כוכב אחד, מבטיחה לכם, סיריוס, שלכם, בכיס שלכם, כן? הכי זוהר, כי אמרנו הכי קרוב, לא הכי, אבל הוא בין הכוכבים הכי קרובים לכדור הארץ, ובקבוצת הכלב הגדול. עוד כמה חבר'ה שאולי תצליחו למצוא, אולי תצליחו למצוא את התאומים. אתם תוכלו למצוא אותם בזכות שני כוכבים, בואו נוריד את הציורים כדי שזה לא יבלבל אותנו, כי כמובן אין אותם בשמיים, בשעה כמו עכשיו, כמעט 20:00, אם אתם תסתכלו דרומה, אפילו אל תסתכלו דרומה, תרימו את הראש עד שיכאב לכם הצוואר, חפשו אותם ממש בזנית, זנית זה אומר מעל הראש, שני כוכבים כמעט באותה בהירות, אחד מהם טיפה יותר חיוור, השני יותר בהיר, אז תראו את השניים, זוג, כן, לא רחוק מסיריוס ואוריון, אז כנראה שזה זה, כן? אני לא רוצה עכשיו להמיס עליכם עוד משהו, אז רק אזכיר, ונשאיר את זה לפעם הבאה, את קבוצת הכוכבים, הדובה הגדולה, שנמצאת כאן, וחלק הכי מפורסם ממנה, שנקרא העגלה הגדולה. כן, אז העגלה הגדולה היא חלק מהדובה, ואני בכוונה לא רוצה היום לספר על זה, כדי שנשאיר את זה לפעם הבאה, וכמובן, הדובה הקטנה, אל תשאלו אותי למה יש לה זנב כל כך ארוך, אבל בקצה הזנב יושב לו כוכב הצפון, כן, הכוכב הכי מפורסם בשמיים, שזה מה שאנחנו רואים כאן, ואם אני עכשיו, כן, תזכרו אותו, הנה הוא פה, אני מורידה את הציורים לרגע. איי, איפה הפאנל הזה? יופי. נוריד את הציורים, כן, נשאיר את הקווים. שוב, תזכרו את הכוכב הזה. אני עכשיו אזיז את הזמן, תסתכלו מה קורה לנו. כן, מה קורה לנו. ושוב, את ההסבר אתם תקבלו כנראה בפעם הבאה. כן, הנה הכוכב. אני רצתי את הזמן. עומד לו במקום. כן, זו אחת התשובות למה הוא כוכב הצפון, את התשובה היותר מפורטת אני אגיד לכם כבר בפעם הבאה, תזכרו את זה כי אני לא בטוח שאני אזכור, אוקיי, אז זה לגבי כוכב הצפון, ושוב נעצור את הזמן, ועכשיו ברשותכם, אחרי שאנחנו עשינו סקירה של שמי מרץ, השמיים שאנחנו הולכים לראות בחודש הזה, בואו נראה אם לא שכחתי משהו חשוב, יפה מאוד, אז הקבוצות שאני ממליצה לכם למצוא אותם, אוריון, הכוכב סיריוס בכלב הגדול שהוא הכי בהיר, תנסו גם את התאומים, תנסו את מאדים ואלדברן, ושני צבירים, פליאדות והיאדות, ולפני שאנחנו מסיימים, יש לכם כלי עזר, בשפה העברית, בואו תראו אותו, אני אשתף איתכם עכשיו את המסך של כרום, כן, לא את הפייסבוק, סליחה, אני אשתף איתכם את, אוי אוי אוי, עצרתי את השיתוף, שוב, אני אשתף איתכם את המפה שלנו, מה זה המפה שלנו? לאחרונה לקחתי על עצמי פרויקט, ליצור מפת כוכבים, אז קודם כל באתר שלנו, ואני פה באסטרונומי.co.il/skynews, יש לכם מה בשמיים, כל החדשות, אתם רואים פה גם את הסרטון הזה של התקדמות של מאדים, התנועה שלו ופליאדות, יש לכם פה את כל האירועים של החודש לפי תאריכים, מתי מולד הירח, מתי מילו, מתי הוא באיזה מופע, מאדים שעובר ליד משהו וכולי, מעבר לשעון הקיץ, שימו לב, 26 במרץ, אנחנו עוברים לשעון הקיץ, יום שוויון האביב,
ב-20 במרץ מתחיל סוף סוף האביב. כן, הוא עוד לא התחיל. אם שמתם לב, יורד גשם וקר, כי האביב האסטרונומי מתחיל ביום שוויון, שזה ה-20 במרץ, ואת כל המידע הזה באתר שלנו, במה בשמיים, אבל חוץ מזה, במידע האסטרונומי וחלל, יש לכם מפת כוכבים בעברית. מי שחיפש מפת כוכבים טובה בעברית, בבקשה, יש לכם את המפה של שמי ישראל, מותאמת לישראל, בשפה העברית, לא רק שיש לכם את המפה הזאת, יש לכם פה לבעלי הטלסקופים מביניכם, גם רשימת אובייקטים מומלצת. גם מה שרואים מהעיר, מה שרואים בעין, במשקפת, בטלסקופ, וגם מה שרואים מהמדבר. אז שימו לב, וגם מונחון אסטרונומי שמסביר מה זה מה על המפה, מה זה כוכב, כוכב לכת וכולי, אז מוזמנים להדפיס אותה, מוזמנים לשלוח אותה לחברים, לשתף אותה, כל מה שתרצו, הכל כאן בשבילכם, באתר שלנו, astronomy.co.il, SkyMap, ואני כמובן אשלח אותה גם לוואטסאפ, לקבוצות עדכונים וואטסאפ, ופרסם אותה גם בפייסבוק, ככה שהיא תהיה נגישה לכולם, אבל היא כבר יושבת באתר שלנו. וזהו, אני חושבת, כמובן, אפשר לדבר על זה עד אין סוף, אבל את שאר הכוכבים והקבוצות אני אשאיר לפעם הבאה, ושאר איתכם עוד דקה או שתיים לשאלות, כן? איציק, בבקשה. תדליק לך מיקרופון. שומעים? כן. עכשיו הבנתי ממך מה שדיברת על M42 ועל הפלאיאדות, שחשבת בהתחלה שהם כאילו אופ, לא שומעים משום מה? איציק? כנראה משהו עם האינטרנט אצלו, האינטרנט חלש. יחידה. איציק, לא שמעו אותך כל כך, אני מציעה שתכתוב לי בצ'אט, כן? כי לא שומעים את השאלה שלך, אתה מתנתק כל שנייה. אוקיי, אז תרשום לי בצ'אט את השאלה, אני תכף אסתכל בצ'אט, אני אתייחס אליה. אוקיי? יפה. שיר. כן, תדליקו לכם מיקרופון. תדליקו. אחותי רוצה להגיד משהו שהיא גם השתתפה איתי. בבקשה. למה אתם... אתם התחלתם את זה כל כך מוקדם. את מה בדיוק התחלנו? את השיעור. מוקדם? בשעה 7? נראה לי שזה אפילו מאוחר בשביל ילדים קטנים כמוכם. אז לכו לישון עוד מעט ותחלמו על הכוכבים. עוד שאלות, בואו נראה. איציק, אתה לא כתבת לי, אני מחכה לשאלה שלך. בוא תנסה שוב לשאול אותה. כן, אני פה עם טלפון, אני לא עם המחשב, אני עם הטלפון, אז זה אחרת. תשאל. מה שאני אומר, שגם M42 וגם M45, הם שניהם בתי חרושת לכוכבים, שמהגז נולדו כוכבים. עכשיו את אומרת שהפלאיאדות זה בכלל לא ככה, הם נוצרו בצורה אחרת, אז מה, אז הם לא נוצרו כאילו ביחד מהגז, את אומרת שלא אותו גז, כאילו הגז, לא שייך, זה לא קורה ששייך להם, אז מה בעצם קורה? אז יפה, שאלה טובה, אז אני אסביר שוב, הפלייאדות כפי שראיתם פה בסטלריום, כן, אני אשתף את זה איתכם לשנייה שוב, פלייאדות נמצאות על רקע מין ערפיליות כזאת, כן? יש פה כמו אבק וגז, באמת יש שם ערפילית, אז מה שאמרתי הוא שבהתחלה חשבתי ש... מתוך הגז הזה נולדו פלייאדות. אז כשבדקתי את זה יותר לעומק, התברר שכן, פלייאדות נולדו כמובן בתוך הערפילית, אבל לא הערפילית הזאת.
כן, הערפילית שממנה הן נולדו כבר התפוגגה מזמן ואיננה. והערפילית הזאת שאנחנו רואים את פליאדות על רקע שלה, זה ערפילית שלא שייכת לפליאדות ונמצאת במרחק שונה מזה. כן, אז זו הייתה הפתעה בשבילי, את זה לא ידעתי. כן, לכן רציתי גם ככה לשתף את זה איתכם. אבל כמובן שכל הערפיליות מהסוג הזה, זה כמו שאמרת, כן, זה נכון, זה בתי חרושת לכוכבים. זה נכון. אוקיי, אי אפשר לכתוב, אוקיי, כנראה שאי אפשר לכתוב בצ'אט, אוקיי, רגע, security, chat, oh my gosh, כן, עכשיו ניתן לכתוב בצ'אט, אם מישהו רוצה, כן, אני מתנצלת, כנראה שזה נשאר אצלי מהשיעור הקודם, שכן אסרתי לאנשים לכתוב בצ'אט, תום, בבקשה. זה לא ממש שאלה, אבל רציתי לומר שסיריוס הוא פי 25 זוהר מהשמש. יפה מאוד, יפה מאוד. אכן עוצמת ההארה שלו מאוד מאוד חזקה, שיחד עם הקרבה שלו אלינו, זה מה שגורם לו להיות הכוכב הכי בהיר בשמיים שלנו, של כדור הארץ. כן, אוקיי, תהילה ולוי. בבקשה, שומעים אתכם. רגע, שנייה. אבא. תודה, תהילה. אתה רצית להגיד משהו? לא. טוב. אז למה... אוקיי. מי שקוראים לו, אפשר לשאול. בבקשה. מתי יש ליקוי חמה? או, איזו שאלה. כל הכבוד. אמא, מה? בישראל. בישראל, תשכחו מזה, כן, ליקוי חמה מלא בישראל, לא תראו עוד הרבה הרבה שנים, כן, 100 שנים הקרובות בטוח, אין שום דבר, מעבר לזה תסלחו לי, לא בדקתי כי אני כבר לא כל כך צעירה, אז קשה לי לדמיין שאני אחיה מעבר לזה, וליקוי חלקי, כן, יהיה מתישהו, אבל זה פחות מעניין, כן, יש... כל הזמן ליקויים חלקיים, כל כמה שנים רואים אותם בארץ. ליקוי חמה מלא איפשהו בעולם, איפשהו על כדור הארץ, קורה כל שנה. פעמיים, שלוש פעמים בשנה. האחרון היה בצ'ילה, הבא, אני לא זוכרת איפה, אבל יש. אתם פשוט תצטרכו, אם תרצו לראות אותו, תצטרכו לטוס לאותו מקום שממנו רואים את הירח מכסה את השמש במלואה. וכל פעם זה במקום אחר, ואני כבר אגיד לכם, השמש והירח האלה תמיד רוצים לבחור לעצמם מקום הכי נידח בעולם, כדי לעשות לנו את המופע הזה. תמיד, זהו באמצע אוקיינוס, או באנטרקטיקה, או בסין. מה לעשות? אנחנו מדינה קטנה. 2024 ארצות הברית, אגב, תקנו כרטיסים כבר עכשיו. תודה רבה. בכיף. אמא, אני בוא! אוקיי, שאלה אחרונה, יאללה, מי? שאלה אחרונה, יאללה, סער. אין לי. אין לך, אז למה היד פה? אוקיי, חבר'ה, אז תם? מישהי בשם תם, תם, תדליקי לך מיקרופון, כן. תדליקי לך מיקרופון, כן, תלחצי על המיקרופון. כשאת הולכת לחפש את אמא, את אבא, יופי. כן, מה זה אומר שיעור הבא, מתי זה? אופה, יפה, שאלה מצוינת. כן, אני לא בדיוק קוראת לזה שיעור, אבל הפעילות הבאה שלנו היא ביום חמישי הראשון לחודש הבא. אז נתראה, תעקבו אחרי כל הפרסומים שלנו, תירשמו לידיון שלנו באתר שלנו, שאני אשלח לכם בצ'אט, כן, זה stonemissio.il,
נקודה אסטרונומי, נקודה co, נקודה il, כן, תעתיקו אותו לבראוזר שלכם, תיכנסו, תירשמו גם לקבוצת וואטסאפ, גם לעדכונים באימייל, ותעקבו אחרינו בפייסבוק. עד הפעם הבאה, נתראה, לילה טוב לכולם, וסוף שבוע נעים, ותשמרו על הבריאות. למידע על הקורסים, כנסו לאתר שלנו בקישור למטה. לעדכונים שוטפים, הצטרפו לקבוצת הפייסבוק שלנו וירשמו לרשימת התפוצה שלנו ולערוץ היוטיוב שלנו. ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון.